בגלל שלזה יש הרבה משמעות, לזה יש הרבה משמעות, אבל אם נפרק את המשמעות שפה, את המשמעות שפה, אז אין הבדל ביניהם. מה את אומרת? מה את מבינה? אני מבינה שצריך, כדי להגיע להבנה הזו, שאין הבדל בין חולה לבריא, להמשיך ביום יום להיצמד לאמת. לא, זה איך, אבל רגע, אבל איך להבין שאין הבדל בין חולה לבריא? במה זה תלוי? במשמעות שנותנים לדברים, בין היתר. אם אני נותנת משמעות למחלה ומשמעות לבריאות. במה זה עוד תלוי? מה זאת אומרת בין היתר? משהו מסוים יותר משמעותי. מה זאת אומרת בין היתר? מה זה עוד תלוי? זה תלוי רק בזה, לא? במשמעות שנותנים, בהבנה שיש. כן, ההבנה יוצרת את המשמעות. אני מבינה שיש משמעות, ואז אני מפרקת את המשמעות. אני מפשיטה בעצם את הדברים, את המשמעויות שאני נותנת, את ה... אתה הולך לשורש של כל המשמעויות, אתה מגיע לשום דבר, אם אתה מגיע לשום דבר, אז יתפרקו לך כל המשמעויות, אז אין הבדל. איך אתה מגיע לשום דבר? כל דבר שאתה חושב שהוא יותר טוב, אתה שואל למה הוא יותר טוב. אולי הוא לא יותר טוב. לא, לא, למה הוא יותר טוב. תראה, אתה דוגמה שאלת אותה, תוכיח לי שזה שונה, נכון? אני אתאמר שזה אחד, אני אתאמר לך, תוכיח לי שזה שונה. למה אני צריך להוכיח? תוכיח אתה, תראה, אתה אומר זה טוב, זה רע. מי סובל מזה? אתה. אז תוכיח, אז אתה, זאת אומרת, על מי חובת ההוכחה? עליי. עליך, כי אתה זה שיוצר את הרע. עכשיו, זה... לא, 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 יש בזה שכל גדול. אני יודע, מה שאתה אומר זה כאילו, אני אומר לעצמי, כאילו, לשם מה ש... מישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף. זה כאילו בראש שלי עכשיו. מישהו אומר, מישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף. מה אתה אומר לו? אתה אומר, הוא אומר לך, תוכיח לי שאתה לא חייב לי. עוד פעם, סליחה, מישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף, אז מה אתה אומר? אז אתה אומר לו, לא חייב לך. אז הוא אומר, תוכיח שאתה לא חייב לי. מה זאת אומרת? תוכיח שאני חייב לך, נכון? נכון? עכשיו הבן אדם אומר, תראה, אני אומר שזה טוב וזה רע. אז מה, אז מה הוא, אז הוא מה, אתה אומר, לא נכון. אז הוא אומר, תוכיח שזה לא זה טוב וזה רע. סליחה, תוכיח שזה טוב וזה רע, למה אני צריך להוכיח לך? תוכיח אתה. הוא דופק אותך, ואתה אומר, טוב, טוב, רגע, מי אמר, אולי הוא צודק? הפוך, שהוא הוכיח שהוא צודק, למה אני צריך להוכיח? למה אני צריך להוכיח שזה אחד? אני לא באתי בתלונה, אני חושב שזה אחד טוב לי. אתה אומר שזה נפרד, תוכיח שזה נפרד. ואתה לא תצליח להוכיח שזה נפרד, זה כל הקטע. אין שום דרך להוכיח שמשהו שונה ממשהו. אין דרך. אם תצליח עד הסוף, כל דבר אולי ההפך, אולי ההפך, לא תצליח להוכיח שום דבר. מה את מבינה? מה שאמרתי עכשיו, על מי חובת ההוכחה? חובת ההוכחה על זה שחושב שיש נפרדות, ועל זה שחושב שמשהו אחד הוא טוב ומשהו אחד הוא רע. למה חובת ההוכחה עליו? בדימוי, נגיד בן עם הכסף. בדימוי. תני את הדוגמה, כי אנשים לא קולטים את זה. נגיד בן אדם אומר לך, את חייבת כסף. מי צריך להוכיח? זה שאומר שאני חייבת לו כסף. נכון. למה, נגיד, למה, למה שאני צריכה להוכיח שאני לא חייבת לך, תוכיח שאני חייבת לך. נכון? עכשיו מישהו בא אלייך ואומר לך, את יודעת? זה רע. שיוכיח לי שזה רע, אני חושב שזה לא רע ולא טוב. נכון, זאת אומרת, חובת ההוכחה היא על ההוא שעושה את ההפרדה. אבל איך הוא עובד עליך? הוא לא אומר לך, אתה יודע, זה רע להמלל אותך. הוא אומר לך, אתה יודע, זה טוב, זה טוב, זה טוב. אתה אומר, אה, נכון, זה טוב, זה טוב. אז הוא אומר לך, אתה יודע, אבל זה רע. מה הבנת אתה? את הבנת את הקטע? הנפרדות לא אומרת לך, תקשיב, בוא אני אמלל אותך, בוא אני אגיד לך שזה רע וידפוק את החיים. הוא אומר לך, לא. תהנה פה, ותראה איזה יפה, ותראה איזה מוצלח אתה, ויש לך כישורים, ויש לך יכולות, ויש זה, וזה. עד שאתה מתרגל, אתה אומר, כן, איזה כיף לי, איזה טוב לי, איזה זה, ואתה מתרגל, אז אתה כאילו כבר נמצא באמונה, ואז הוא אומר לך, אתה יודע, אבל זה רע, וזה, זה, זה, זה. האמונה כבר ידיעה, מבחינת. ואז אתה כבר מבחינתך, אתה אומר, רגע, אולי אתה, אתה כאילו כבר אומר, רגע, מי אמר שזה אחד? זה כי האמנת לו, מלכתחילה. מה הבנת? שבעולם מלמדים אותנו... לא מלמדים אותנו, זה בן אדם מלמד את עצמו. בן אדם, כן, זה השכל של הבן אדם שזה טוב וזה טוב, הוא משתכנע שהוא כבר טוב ומיוחד ועוד דברים טובים. ולכן הוא עושה את ההפרדה שבאים ומראים לו משהו רע. ואז שמנסים ללמד אותו שזה בכלל אחד, הוא לא מצליח להשתחרר מהחיזה שלו. אז הוא לוקח את נטל האחריות על עצמו. אני אסביר, אני אסביר את זה, זה מאוד פשוט, תקשיבו. עכשיו מישהו אומר לך שאתה חייב לו כסף. אומר לך, אתה חייב לי כסף.
סתם מישהו זר אומר, אתה חייב לי כסף. אתה אומר לו, לא מכיר אותך. אומר לך, אתה חייב לי. אתה אומר לו, לא. אז הוא אומר לך, תוכיח שאתה לא חייב לי. אתה אומר לו, תוכיח אתה שאני חייב לך, נכון? יפה. עכשיו בא, עכשיו הבן אדם הזה הוא מתוחכם. זה בדיוק כמו שיש תרגילי פישינג באינטרנט. פישינג נמה, שכאילו אומרים לך איזה משהו שכאילו מתאים לך, ואז גונבים לך את הזהות. כאילו באים לעזור לך, שכחת את הסיסמה, אנחנו נעזור לך, נחדש לך את הסיסמה, אז גונבים לך את הסיסמה ונדפקת. עכשיו תסתכל. מישהו עכשיו נגיד רוצה להוציא לך כסף, מה הוא עושה? הוא בא לך, אומר לך, אתה יודע, אני חייב לך כסף. וואלה, אתה חייב לי כסף? כן, קח 100 שקל. אוקיי, תודה. אתה מתווכח איתו, אם עכשיו מישהו אומר, אני חייב לך כסף, קח 100 שקל. אתה לא מתווכח איתו, אתה אומר, אוקיי, חייב לך. נכון? עכשיו למחרת הוא בא אליך, אומר... לא בהכרח, אתה יכול לשאול אותו... לא, אבל אתה לא תתווכח איתו. אתה אומר לו, טוב, אם אתה מתעקש, בסדר, אין בעיה, אין בעיה. אתה אומר שאתה חייב לי, בסדר, אני יודע, אולי שכחתי. אולי נראיתי לו ואני לא זוכר. מה אני יודע, הוא אמר שהוא חייב לי. בסדר, תן לי את הכסף, אתן לך. למחרת הוא בא אומר לך, אתה יודע, אני חייב לך עוד 100 שקל. טוב, אתה מתרגל. אז פתאום הוא בא, אתה אומר, הוא אומר לך, אתה יודע, נסיתי את החישובים, גיליתי, אתה חייב לי 100,000 שקל. תבין, עכשיו זה כבר אחרת. כי אם מישהו בא לך ברחוב ואומר ראשון, אומר לך, אתה חייב לי 100,000 שקל, סליחה? אני מכיר אותך, תוכיח. אבל שהוא כל יום הרגיל אותך עוד, נתן לך 100, עוד 100, עוד 100, עוד 100, משך 100 פעם, נתן לך 10,000. הוא 100 פעם הרגיל אותך, אומר, אני חייב לך, תסמוך עליי, אתה שומע? סמוך עליי, אני אומר לך שאני חייב לך, אני חייב לך, סמוך עליי, אני חייב לך, אני חייב לך, סמוך עליי, סמוך עליי. וואלה, נכון. הוא אומר לך, אל תרגיש לא נעים, זה מגיע לך, אתה שכחת רק, אתה שכחת, אני הייתי חייב לך ואתה שכחת, אני הייתי חייב לך ואתה שכחת. תאמין לי, תאמין לי שאני חייב לך. והנה, אז תקח, הוא נתן לך 10,000 שקל, אז הוא אומר לך, אתה יודע, ועכשיו אני, אתה יודע, הוא אומר לך, אני בדקתי ברישומים ואתה חייב לי עכשיו כסף. וואלה, מה באמת? רגע, בוא נראה, אני חייב לו או לא חייב לו? תבין, עכשיו זה עבר עליך אחרות אם אתה חייב או לא חייב. תבין למה? אתה מבין? את הבנת? כן, כי אתה לקחת את הכסף, אתה האמנת לו שהכל טוב. בחוויה שלך, אתה כבר רגיל להזדהות איתו. כן, כבר עשית את התפקיד. זאת אומרת, וואלה, נכון, יכול להיות שאתה צודק, יכול להיות שאני שכחתי, אני באמת נראה עכשיו איפה אני אגייס את הכסף. מה הבנתם? אני מהדבר הזה הבנתי משהו, אני חושב שהוא יפה, כאילו, מצד אחד, אבל זה העלה לי שאלה, כאילו, אז, כאילו, בעצם הנפרדות, רגע, לפני השאלה, קודם כל מה הבנת? הבנתי שאתה, אם באים אליך ישר, כשאתה נקי מי זה דעה כזאת או אחרת, אז באים רוצים לך, אז אתה שואל שאלה, אתה זה. אבל אם אתה, מרגילים אותך. לא, אתה לא שואל שאלה, נטל האחריות מותר על השאלה. כן, כאילו... אם מישהו אומר לך, אתה יודע, להיות חולה סרטן זה רע. למה? תוכיח. אבל מה קרה? עכשיו זה פה הפוך. פה, גילו אותך, תגיד תודה שאתה בריא, תגיד תודה שאתה בריא, תגיד שאתה בריא, ואומר לך, אתה יודע, אבל זר שלא תהיה חולה סרטן. עוד ואבו שלא יכול לסרטן, אז רגע, תוכיח לי שיש הבדל, שאין הבדל, תוכיח לי שזה אחד. אתה מבין? כבר התרגלת לחשוב, איזה כיף לי שאני בריא, איזה כיף לי שאני בריא, איזה כיף לי שאני בריא, איזה כיף לי שאני רואה, איזה כיף לי שאני רואה, אז הוא אומר לך, אבל זר שלא תהיה עיוור. אוי ואבו, איזה צרה נפלה עליי, אתה מבין? אבל למה נפל עליך? כי אתה מהתחלה שיחדו אותך. כן, שיחדו אותך. אני אומר לך, כן, כן. ואז יש את השאלה המפורסמת. למה מלכתחילה משחדים אותך? למה? מי שיחד אותך? מי נתן את ההוראה? מי נתן את ההוראה, בדיוק. כן. אז מה זה אומר להגיע לאחדות? אתה גם חושב שמשהו יותר טוב, כי אתה רואה שכולם יש להם... אבל אתה בוחר לי. שתי רגליים. אבל אתה בוחר. ופתאום אומרים לך, אתה הולך להישאר עם רגל אחת, אז זה טבעי שאתה תתנגד לזה, זה לא שחצי מהאנושות קופצת עם רגל אחת. זה לא נכון, אבל אתה גם רואה שלציפורים יש כנפיים ולך אין, ואתה לא נכנס מזה לדיכאון. כן, אבל מהמשפחה שלך, בני האדם, יש רובם ככה. אז מה, כי אתה בוחר להזדהות עם זה. אני מקבלת גם, אבל יש את... אם מגיל אפס היו אומרים לך, יש ככה ויש ככה, ויש איש הפיל ויש איש העץ, כל אלה שראינו באינטרנט, יש כזה, ויש כזה, ויש כזה, ויש כזה, ויש כאלה שחולים, ויש את כל האופציות. כן. וכל אחד אופציה אחרת, ויש אחד שאף בשמיים, ויש אחד שככה. אז אתה לא... שאתה אומר, בכל אופציה לך אופציה כזאת, בכל אופציה לך אופציה כזאת, וכל האופציות קיימות, אז אתה אחרת, אתה חווה את הזה, ומפחידים אותך. אומרים לך, תחסוך כדי שלא ככה, וזה שלא ככה, וזה שלא ככה, ומכניסים לך את כל ההבנה.
אז בוא נחזור עוד פעם, מה זה אומר להגיע לאחדות בעיניך? מה אתה מבין? מה שאני מבין, להגיע לאחדות, זה... ואיך זה קשור למושג להיות אלוהים? למה זה קשור לדעת אלוהים? קודם כל נגיד להגיע לאחדות. לאחדות, איך שאני מדמה את זה לפחות, זה להגיע למקום שבשום דבר, בכל דבר, יש... אין, כאילו, אין הבדל, אין הבדל מבחינת משמעות בין הדברים. כאילו, הדברים הם להגיע למקום שהכל שווה, ושהכל שווה, אז אין שאלה. אין שאלה, נכון. אין שאלה, הכל שווה, כאילו. אין על מה לשאול אפילו. ואיך אתה אמור להגיע לאחדות? אז אתה אומר, כאילו, כי אז יש לך שכל שאומר, תוכיח לי שזה אחד, אז מה עשיתי, מה עשיתי? תוכיח לי שזה נפרד. כן. תסביר לי למה זה נפרד ואני אוכיח לך שזה אחד. אוקיי. כי הדיפולט הוא האחד. מן הדיפולט הוא האחד. לכן אתה לא יכול להוכיח שזה אחד. לא, של המציאות. אוקיי. תבדוק, תראה. ננסה להוכיח שזה נפרד, תראה שלא תצליח. ננסה להוכיח באופן מוחלט משהו, תראה שאתה לא יכול. אם אני לא יכול להוכיח שום דבר באופן מוחלט, זה אומר שמה המוחלט? שאני לא יכול להוכיח שום דבר באופן מוחלט. תבדוק עם עצמך.